אתה עושה בני הומו? מתערבב, יום. אתה רוצה לעזור לאמא או לא? נראה. יש כאן חצי ככה ככה. אני חדש, אני פשעה. הכל יוצא, כל החרה יצא. לא כדי שזה שבועיים כבר. זה נופקים. أنا أقرب دار كشمال دار المهنة قصة لما شفنا بطنا وصلوا إلى رسول ما شاء الله سهل بطنا كم الزين كم كم تفضل מה אתם מחפשים בנחל באתיופיה? יש בסלע נחל? איפה? ליד הרגל? יש שם נחל? אמא שלו פעם עשה שם סלטה אחרי על הראש התנפקים על ג'ימה קטעים וסגרו אותה בא אליי מחפש בים. בא אליי הכל בים נקראו לו לימון מורה קצה לי זה, לקחתי לך ג'ריקה של עמית מה יוצא לי? מה אתה שותה מהפה? אני צמחונית, אכלת שניצל נכון? עכשיו לך לי שתי זה בוס, אני כמעט הציגי לך של הראש מתשרה מה שאתה לי ככה אני צמחונית תן לי השעון שלך לא רטור,